בעיר הבירה, שבמרכז הממלכה, בבניין קטן וצדדי, בחדר די גדול, התאספו 20 אנשים. האנשים עמדו בצורה מפוזרת בחדר, ובאופן כללי לא התייחסו זה לזה. נראה היה שהם מחכים למישהו. אחד מהאנשים האלה היה נער כבן 13, ושמו נורון. היה לו שיער ג'ינג'י חלק וקצוץ, ועיניים בצבע שבין כחול לירוק. הוא נראה מעצר יחסית לגילו, והדבר היחיד שגרם לו להיראות מעט חסון, הייתה החרב הרחבה שבחגורתו. נורון הסתכל על 18 האנשים הזרים לו במבט מתוסכל. תרגע כבר, אתה מתחיל להלחיץ גם אותי. נורון הזעיף את פניו והסתכל על האדם היחיד בחדר, אותו הוא הכיר. הייתה זו אחותו התאומה, איימקס. הם אולי היו אחים, אבל הם היו שונים זה מזו בכל אופי שהוא. בעוד נורון העביר מבטים מתוסכלים על כל שאר האנשים, איימקס בעטה באוויר באדישות. היה נראה כאילו היא בכלל לא רוצה להיות שם, דבר שבפני עצמו די מוזר, והתחשב בזה שהיא זו שהעלתה את הרעיון שהלכו לשם. איימקס נראתה מבוגרת יותר מגילה, למרות שנורון היה גדול ממנה בכמה דקות. היא גם התנהגה בצורה מבוגרת יחסית לנורון. היא תמיד שמרה על קור רוח במצבי לחץ, אם כי נורון אהב פשוט להגיד שהיא אדישה. מצד שני, בעוד נורון אהב את חברתם של אחרים, ותמיד רצה ללמוד מכל אדם שפגש, איימקס העדיפה את הבדידות. ואחד הדברים שמוציאים אותה משלווה הוא אנשים אחרים, בייחוד אם הם מנסים לזלזל בה. היה לה שיער חום, חלק וארוך, ועיניים אדומות בורקות. מאז שהייתה צעירה, איימקס תמיד נמשכה לתרבות המזרח הרחוק. לכן היא לבשה חלוק סמוראי לבן מתחת לגלימה שחורה, בניגוד לבגדי המסע הרגילים בגווני חום כתום של נורון. היא גם התמקצעה בשימוש בנשקים מזרחיים, כמו השוריקנים הרבים ושתי הקטנות שבחגורה שלה. איך אני יכול להירגע? שאל נורון. תראי את כל האנשים פה. כולם פה יותר מבוגרים מאיתנו. אין שום סיכוי שנקבל את העבודה. למה? תראה. הנה מישהו שיותר צעיר מאיתנו, וגם שם יש מישהי. נורון הסתכל על הכיוון שעליו איימקס הצביע, וראה שבאמת היו בחדר ילד וילדה שנראים צעירים מהם. אבל נראה היה ששניהם לא נמצאים לבד. הילד היה מלווה באיש עם שיער חלק וארוך, והילדה מלווה בבחור צעיר בלונדיני. לפי הבגדים שלהם, שניהם נראו קוסמים, אז הילדים בטח היו השוליות שלהם. זה לא נחשב, נלמד נורון. ברגע הבא, דלת הכניסה לחדר נפתחה. כל האנשים פנו להסתכל לעבר הפתח בציפייה. נראה היה שהאדם לא הם מחכים, הגיע. בפתח הדלת עמד אדם, שהיה לבוש בשכמיית מסע שחורה, שכיסתה את כל גופו. הכובע של השכמיה היה על ראשו והצל על פניו, כך שלא היה אפשר לראות אפילו אם מדובר בגבר או באישה. האיש נכנס לחדר וסגר מאחוריו את הדלת. הוא העביר את מבטו בין האנשים בחדר באיטיות. רגע לאחר מכן, הוא הניח את ידו על מותנו ונאנח. לא להאמין, הוא אמר. יכול להיות שהגעתי למקום הלא נכון? כעת היה ברור שמדובר בגבר. קולו היה הקול של בחור צעיר, דבר שהפתיע מעט את נורון. מסיבה כלשהי, הוא ציפה שזה יהיה אדם מבוגר יותר. האיש הכניס את ידו מתחת לשכמיה, ולאחר רגע קל, הוציא חתיכת קלף גדולה. הוא הסתכל עליה ואמר, זה המקום, לא? נורון הצליח להגניב מבט על הקלף, וזיהה אותו מיד. זה היה אותו קלף שאיימקס הראתה לו מוקדם יותר הבוקר. זה שהפנה אותם לחדר הזה. האיש הסתכל על הקלף. כתוב פה שאם אני אבוא לחדר הזה, יתנו לי עבודה שמיועדת ללוחמים ולהרפתקנים הטובים ביותר. הוא אמר, אני מניח שגם אתם פה בשביל העבודה, אבל... האיש נעצר לרגע והפנה את מבטו שוב בין האנשים בחדר. לא היה אפשר לראות את פניו, אז לא היה ברור איפה בדיוק הוא מסתכל, אבל היה נדמה לנורון שהוא מסתכל עליו ועל איימקס. נורון שמע צליל חד של חרב נשלפת לידו. לא יכול להיות שאתם הטובים ביותר, נכון? סיים האיש. נורון ידע מה הולך לקרות והרים את ידו כדי לנסות לעצור אותה, אבל היה מאוחר מדי. ברגע הבא, איימקס זינקה לעבר האיש הזר בזעם, כשאחת מחרבותיה מונפת באוויר. הזר מיהר לשלוף מתחת לשכמיה שלו חרב ארוכה והגן על עצמו. ברגע שעשה זאת, נורון הצליח לראות מתחת לשכמיה חולצה כחולה. שתי החרבות נגשו זו בזו בצליל נקישה מתחתי. נראה היה שהדבר עורר את עניינם של שאר האנשים בחדר. אולם איש לא חשב על לעשות משהו כדי לנסות להפריד אותם. איימקס, קרא נורון, מה את עושה?
לא הטובה ביותר, סיננה איימקס מבעד לשיניים חורקות, בעוד החרבות של שניהם מוצלבות ודוחפות אחת את השנייה. נורון שם לב שהאיש אוחז בחרבו רק ביד אחת, ובעוד ביד השנייה הוא אוחז בשכמיה שעל ראשו, עושה הכל כדי למנוע ממנה ליפול. נראה היה שהוא מיומן מאוד בחרב, וכן שהוא ממש לא רוצה שאנשים ידעו איך הוא נראה. היי, תרגי, אמר האיש, אני רק. שתי החרבות היו צמודות זו לזו, כל אחת מנסה לדחוף את השנייה לאחור. איימקס עשתה זו כדי לגרום לאיש להשתחרר כדי שתוכל להתקיף אותו, ועוד האיש, ככל הנראה, עשה זאת רק כדי למנוע מעצמו ליפול. איימקס, תרגי, קרא נורון. אם תמשיכי כך, לא ייתנו לנו את העבודה. תקשיבי לחבר שלך, אמר האיש. תקשיבי, אני בסך הכל התלוצצתי. אני לא באמת יכול לדעת רק מלהסתכל עליכם עד כמה אתם טובים או לא. איימקס חרקה בשיניה ולא שחררה. לפתע נורון קלט משהו. למרות ששניהם עשו מאמצים כבירים כדי לדחוף אחד את השנייה, האיש דיבר ברוגע, ולא נשמע צליל של מאמץ בקולו. מי שהאיש הזה לא יהיה, הוא בטח ממש מיומן. נורון לא היה יכול להדחיק מראשו את המחשבה שהוא היה רוצה להתאמן תחת אדם כזה. אני חושב שזה די ויותר, אתם לא חושבים כך יקיריי? איימקס והזר נעצרו כשנשמע קול נוסף מדבר. ברגע שאיימקס התרחקה ממנו, האיש מיהר להחזיר את חרבו, להסתיר את גופו שהוא בשכמיה והתרחק משם. הוא נעמד צמוד לקיר, שילב את ידיו והנמיך את ראשו. איימקס, לעומת זאת, ויחד איתה שאר האנשים בחדר, פנו להסתכל על הכיוון ממנו נשמע הקול שדיבר. כעת הם ראו שבמרכז החדר עמד אדם אחר. הוא לא היה אחד מ20 האנשים שהיו בחדר לפני שהאיש בשכמיה נכנס, אבל לא היה ברור מתי ומאיפה הוא נכנס. אני רואה שכולכם מלאי מרץ, אמר האיש, וחייך חיוך רחב. מעולה, מעולה. אני רואה שאפשר להתחיל. נורון כימת את מצחו וניסה לבחון את האיש הזה. ככל הנראה, הוא היה האדם לו הם חיכו, האדם שפרסם את המודעה שהביא אותם לשם. האיש היה לבוש כולו באדום. לראשו היה כובע רחב שוליים אדום, עם נוצה אחת מוזהבת שיוצאת ממנו. הוא לבש חליפה אדומה עם עניבה אדומה וחולצה שחורה מתחתיה. לא היה נראה שלאיש יש איזה סוג של נשק. היה לאיש שיער חום קצוץ, וזקן תיש שהקיף את סנטרו אחד. האיש חייך לעבר כולם והרים את ידיו כשדיבר. שלום וברוכים הבאים. אנא עמדו בצורה מסודרת, ואני אסביר לכם במה מדובר. כמובן, אם אחרי שתשמעו את דבריי תחליטו לא לקבל את העבודה, זה מובן מאליו. אבל אני מזהיר אתכם, השכר שווה את זה. האיש קרץ והלך לכיוון הכניסה לחדר. ליד הדלת, על הקיר, היה לוח גירים גדול, והאיש נעמד ליד הלוח. שאר האנשים בחדר התאספו כעת במרכז החדר, וביניהם גם נורון ואיימקס. האיש עם השכמיה, לעומת זאת, נשאר במקומו, נשען על הקיר בשילוב ידיים, ורק הסתכל על לוח הגירים מהצד. קודם כל, הרשו לי להציג את עצמי. שמי סקוטי מר, נעים מאוד. הוא שוב הרים את ידיו, ונראה היה שהוא מחכה לתשובה. האנשים לא ענו, ונראה היה שכולם מעט מבולבלים. חלק מהאנשים השיבו במלמולי שלום. חלק נשארו בשקט, ואיש אחד, לבוש בשריון מוזהב, הניף את ידו גבוה וקרא בקול. נעים מאוד, אדון סקוטי מר. סקוטי מר חייך, ונופף בידו כדי להרגיע את האיש, ואז פנה אל הלוח. תוך כדי שהוא דיבר, הוא הרים גיר קטן והתחיל לצייר סמל כלשהו על הלוח. במקום כלשהו בממלכה שלנו נמצאת אבן חן יקרה ביותר, יחידה מסוגה. היא עגולה לחלוטין, גודלה בערך בגודל כדור משחק, והיא עשויה כולה משיש שחור לחלוטין. הסמל הזה מוטבע על גבי האבן בקווי מתאר לבנים. בשלב הזה הוא סיים לצייר את הסמל, הניח את הגיר בצד ופנה להסתכל על האנשים. זה גרם לנורון להפנות את מבטו אל האנשים, ולפתע הבין שרובם מציירים לעצמם את הסמל. הוא הפנה את מבטו שוב אל הלוח והסתכל על הסמל. הוא הצטער שלא היה לו כלי כתיבה בעזרתו יוכל להעתיק את הסמל, ולכן ניסה לחרות את הסמל בזיכרונו. הסמל היה עיגול, ובתוכו כמה חריטות שנראו כמו כתב בשפות זרות, וכמה קווים שעוברים בין העיגולים, שיוצרים צורת כוכב עם 7 פינות. נורון חשש שהוא לא יוכל לזכור את הסמל, ופנה אל איימקס לשאול אותה אם היא תוכל. להפתעתו, איימקס החזיקה כעת בידה חתיכת נייר עם עותק של הסמל. היי, תוכלי לצייר גם לי? שאל, אבל איימקס רק השתיקה אותו, והמשיכה להסתכל על סקוטי מר. אני אוסף אבנים יקרות ומדירות, וכשאני שמעתי את האגדה על האבן הזו, הייתי חייב ללכת למצוא אותה. המשיך סקוטי מר, כשראה שכולם סיימו להעתיק את הסמל.
הבעיה היא, כמובן, שאין לי מושג איפה האבן יכולה להיות. היא יכולה להיות בערים הצפוניים או במדבר הרחב, או מי יודע, אולי אפילו במעמקי האוקיינוס. שמעתי על האבן מסוחר אבנים יקרות זקן. אחרי שקניתי ממנו את אחת האבנים היקרות שלו, הוא סיפר לי על אחת שהוא הביא לממלכה הזו לפני שנים, כשהיה צעיר. הוא אמר לי שהוא החביא אותה במקום כלשהו, אך לא היה יכול לזכור איפה בדיוק. רק רגע אחד. האם אתה אומר שהאיש לא זכר איפה הוא החביא את האבן, אבל הוא זכר את הסמל שמוטבע עליה בפרטי פרטים? האיש שקטע את דבריו של סקוטימר היה האיש עם השריון המוזהב. כן, אמר האיש הבלונדיני, שהסתובב עם הילדה שהייתה צעירה מנורון. אני קוסם וראיתי סמלים רבים בחיי, אך מעולם לא ראיתי את הסמל הזה. אז מוזר שהוא עשה אותו בצורה כל כך מדויקת. יכול להיות שהוא גם טעה בצבע של האבן, הוסיף מישהו אחר, בחור צעיר עם שיער שחור אסוף בקוקו. בוודאות מדובר באבן שחורה? היי, אני סומך על האיש, אמר סקוטימר והרגיע את הנוכחים כשראה שההמולה הולכת להתנהל. הסמל בוודאי לא קשור לקסם, אולי זה סמל של משפחה עבודה שהאבן הייתה שייכת לה בעבר. ובוודאות מדובר באבן שחורה. אתם מבינים? האיש היה זקן, ושמר אותה פה במחבוא לפני שנים רבות. אבל יש דבר אחד שהוא מעולם לא טעה בו, וזה באבני חן יקרות. הוא בחיים לא יטעה בתיאור הצורה או הצבע של המוצרים שהוא מוכר. אני מוכן לאמר על כך בחיי. נראה היה שזה הרגיע מעט את האנשים. נורון עצמו לא לגמרי הבין למה הדיון הזה היה כל כך קריטי. בכל מקרה, אז אני תקוע, המשיך סקוטימר. לכן, חשבתי לעצמי שאם אני אסוף את האנשים המיומנים ביותר לחפש אותם בשבילי, אני אוכל למצוא אותם בלי להתאמץ יותר מדי. אל תדאגו, כמו שאמרתי מקודם, זה ישתלם לכם. הצוות שימצא את האבן יקבל 100 מיליארד מטבעות זהב. כשהוא סיים את המשפט הזה, החדר ישתתק לחלוטין. היה זה סכום בלתי נתפס. נכון, המשימה נראתה כבלתי אפשרית. איפה הם יוכלו לחפש את האבן בממלכה הענקית הזו? אבל 100 מיליארד מטבעות זהב. זה סכום בלתי נתפס. עם כזה סכום של כסף, נורון ואיימקס לא יצטרכו לעשות משימות מסוכנות כל החיים שלהם. הראשון לשבור את השתיקה היה האיש עם השכמיה השחורה. הדבר שהוא אמר הפתיע את נורון, ולפי התגובות שלהם, גם את שאר האנשים בחדר. למה אתה מתכוון כשאתה אומר צוות? צוות, על מה הוא מדבר? ואז נורון נזכר. הוא היה כל כך מופתע מהסכום המובטח, שהוא שכח את המילה שסקוטימר כמעט הגניב למשפט הזה. הצוות שימצא את האבן יקבל 100 מיליארד מטבעות זהב. על איזה צוות הוא מדבר? כמובן, אמר סקוטימר. בבקשה, כולם לעמוד בשורה. נורון נעמד לצד איימקס, בעוד שאר האנשים התחילו להסתדר בשורה. בזמן שהם עשו את זה, סקוטימר מלמל לעצמו. אז כמה אנשים הם? 21? לחלק ל3? יופי, זה מסתדר מעולה. נורון היה ממש מבולבל. הוא הפנה את ראשו אל איימקס, אבל היא התעלמה ממנו, כרגיל. היא הסתכלה על האיש בשכמיה האפורה, שנעמד בצד השני שלה. האיש הקפיד להשאיר את הראש שלו מתחת לשכמיה שהסתירה את פניו. כשכולם נעמדו בשורה אחת, סקוטימר הלך לראשה ופנה אל האישה שעמדה בראשה. הייתה זו בחורה צעירה, עם שיער בלונדיני שהגיע לה עד הכתפיים. 1, אמר סקוטימר ועבר אל הבא בתור. 2. אני לא מבין מה הולך, מלמל נורון. מה זה קשור לצוותים? סיננה לעברו איימקס. ואז סקוטימר הגיע אליה. 7, אמר, ואז פנה אל נורון. 1. נורון, שחשב שהוא יקבל את המספר 8, הופתע לשמוע שקיבל את המספר 1. סקוטימר עבר הלאה ונתן למי שעמד בצד השני של נורון, הילד שהיה מלווה לאיש עם השיער הארוך, את המספר 2. נורון הופתע לגלות שמי שעמד בצד השני של הילד לא היה איש עם השיער הארוך, אלא בחור צעיר עם שיער שחור וקצוץ. סקוטימר עבר על כל השורה, ואז חזר לעמוד מול כולם. חברים, המספרים שנתתי לכם הם מספרי הצוותים שלכם. כל אחד להיצמד לשאר האנשים עם אותו המספר. 7 הראשונים שדיברתי איתם יהיו המנהיגים של כל צוות. זהו זה, החל מעתה, אתם יריבים בתחרות. רגע, אמר נורון שהיה מבולבל, אבל לא הספיק להמשיך את דבריו כשכל האנשים בחדר התחילו להסתובב ולהיצמד לאנשים אחרים. בהמולה הזו, נורון התחיל לחפש את איימקס. איימקס, איפה את? אחרי כמה זמן הוא ראה אותה מתרחקת ממנו ופונה אל 2 אנשים. אחד רזה, עם שיער בלונדיני משומן, אוחז בידו במקל ארוך ועל כתפו בתרמיל, ובאדם חסון ומעט מבוגר, שבחגורה שלו נורון הבחין בפטיש.
איימקס, קרא נורון והתחיל ללכת לכיוונה, אבל היא הסתובבה לעברו והסתכלה עליו במבט חד. אתה נמצא בצוות 1, אני בצוות 7. למה אתה הולך אחריי? נורון נעצר והסתכל על אחותו במבט מופתע. אבל, רגע, אנחנו נפרדים? איימקס חייכה חיוך מתנשא וגיחכה. בחייך, הגיע הזמן שתתבגר כבר, אמרה. סוף סוף אני אוכל לעשות עבודות בלי שאתה תפריע לי. נורון הזיף פנים. זו הייתה הפעם הראשונה בחייו שהוא נאלץ להיפרד מאחותו, וזה הפריע לו. הוא הרגיש מעט מוחזב שלה זה בכלל לא משנה. איימקס הסתובבה ופנתה אל חברי הצוות שלה. שלושתם דיברו ביניהם והלכו לכיוון היציאה מהחדר. יו, ילד, צוות 1, נכון? נורון הסתובב באיטיות כששמע את הקול קורא מאחוריו והסתכל לראות מי דיבר אליו. מולו הוא ראה את הבחורה הבלונדינית שעמדה בראש השורה, ולידה את הבחור עם הקוקו השחור ששאל את סקוטימר על הצבע של האבן. הבחורה הזיפה את הפנים שלה, והבחור חייך אל נורון חיוך רחב. כעת נורון שם לב ששניהם לבושים בבגדים תואמים, ולשניהם יש חרבות זהות בחגורות שלהם. אני מבין שלא הצלחת להישאר עם אחותך, אמר הבחור. כנראה שלא כל אחד פה חכם כמוני. קסטרי מספיק עם זה, אמרה הבחורה. זה היה ברור לכולם ברגע שהוא התחיל לחשב חישובים שהוא יחלק אותנו ל7 צוותים. כל מה שהיינו צריכים לעשות זה להקפיד שנעמוד במרווח של 7 או 14 אנשים, אחד מהשנייה. כולם עשו את זה, לא רק אנחנו. היי, דיה, אמר הבחור. כשאת אומרת את זה ככה, זה נראה לי רק יגרום לחבר שלנו להרגיש יותר רע עם עצמו. את לא חושבת? הבחורה נרתעה בהפתעה, ואז פנתה להסתכל על נורון. מצטערת, חשבתי שהכי סתם מתלהב מעצמו, לא חשבתי שאני בטעות אפגע בך. זה בסדר, חייך נורון וניסה להרגיע את עצמו. אני אף פעם לא הייתי הכי חכם בעולם, אז זה די הגיוני שאני אפספס את זה. אז קוראים לכם קסטרי ודיה, אתם אחים? כן, אמר קסטרי, אני האח הבכור והיא הצעירה. בשנה וחצי, אמרה דיה. אבל זה לא משנה. לפי מה שסקוטימר אמר, אני המנהיגה של הצוות, ולכן אני מחליטה מה יקרה. מזה חששתי, נאנח קסטרי, אבל נורון ראה שהוא מחייך. אז, הוד מנהיגותה, איפה אנחנו מתכננים למצוא את האבן הזאת?